לבית ספר, והגננת הייתה צריכה לנקות הם היו צריכים לנקות את כל יום את החדרים שהם גרים בהם. מאחר הם היו נערים נבונים, הם היו שופכים 2 או 3 דליים. היא שפכה. מים, בכדי שהם יוכלו להגיע למיטה שלהם. היה להם שכל, כל אחד הביא לוח קרש למיטה שלו, ואז המים עבדו כמה ימים והכל. זה רק... מיכאל התחיל בלול, ריכז את הלול, עבר אחר כך לבית חרושת, וזה שניהל את כל הנושא של המיצים והחביות וכל הדברים, ונסע עם המשלוחים לחיפה, לאוניות. אחר כך היה הגנן, שכולם פחדו ממנו, שהוא בלילה יראה אותם עד שהוא איבד מפתח על הדשא, והלך 12 שעות עד שהוא מצא את המפתח, וגמר, מיכאל גמר בנגריה, יחד עם דן שומרון. אם לא דן שומרון, אבא של דן שומרון היה מורה שלנו לנגרות, עשינו עבודות נפלאות. והנגריה המסכנה הזאת, הצריף שמתחיל ליפול כבר 10 שנים, עכשיו כולם עבדו, אפילו, הכניסו מכונות כל פעם, כמו של אריאלי גם עבד שמה, אז הם עברו את הכל. כאן קבורים פשוט גם חברי ובני אשדות המאוחד וגם אשדות האיחוד. כאן מימינכם כל החיילים שלנו, חיילים של אשדות, הם כאן מצד ימין. וסבא וסבתא ומוישה וכל המשפחה הגדולה, כן, הם שם. בואו נעזוב כרגע, כתברים אנחנו רוצים לחיות. רגע, תן לדגנית לקרוא. לדגנית. בבקשה. וכמה מילים שרציתי מלאכה לזכור על אח של סבתא לאה, יצחק ליבוביץ'. בן גולדה וירחמיאל, נולד ב-12/2/1912 בלטביה. בהגיעו למצוות סיים את לימודיו בבית הספר היסודי והחל לעבוד בכפרות כדי לעזור למשפחה. בין כותלי בית המלאכה חלם על מרחבי שדות ועל ארץ ישראל. בגיל צעיר הצטרף להחלוץ. עשה כ2 בהכשרה וב-14 לינואר 33 עלה לארץ והצטרף לקיבוץ גשר. הוא אשדות יעקב כיום. אם כי היה בן כרך, נקשרה נפשו מיד בחקלאות, הצליח ואף הצטיין בעבודות המשק. מראשית מאורעות הדמים, תרצה ותרצת, היה פעיל בהגנה. היה מראשוני הפוש ואף היה זמן מה אחראי לענייני ההגנה בגשר. בימי מלחמת העולם, כשהאנגלים פלשו לסוריה, עשה מטעם ההגנה במטולה בכל הימים המתוחים בגליל העליון. יש עוד קצת עליו. למחרת ההכרזה על הקמת המדינה יצא לצמח כסגן מפקד מחלקה. הסורים פלשו לעמק הירדן ביום 16 למאי 1948, השתלטו על כמה משלטים באזור, אך נבלמו על ידי מערך כוחותינו בצמח. ב-18 במאי פתחו הסורים בהתקפה על צמח בסיוע ארטילריה וטנקים. כוחותינו לא עמדו בפני עוצמת ההתקפה הסורית. תחילה נפלה העיירה צמח ולבסוף גם תחנת המשטרה, והמגינים נסוגו תחת אש הסורים לעבר דגניה. בקרב זה נפל יצחק ביום ט' באייר תש"ח, 18 למאי 1948, כאשר נפצע קשה בצאתו מבניין המשטרה. כשהחובש חבש את פצעיו, ביקש ממנו יצחק לעוזבו לנפשו ולהציל את חייו, ומת מפצעיו. הובא למנוחת עולמים בבית הקברות הצבאי בדגניה א', הניח אחריו אישה ו2 בנות. יהי זכרו ברוך. 18 במאי